קשה לתפקד עם עומס חום. והתחממות גלובלית לא עוזרת. יוצא שאחד ממקורות האנרגיה המבטיחים לעתיד שלנו נפגע מזה קשות. לוחות סולאריים כתוצאה מהחום מעדים גם הנצילות בתפקוד היומיומי שלהם ולאורך הזמן גם בתפקוד הכללי שלהם. החום הורס את הלוחות הסולאריים. למזלנו, אנחנו מצאנו לזה פתרון במחקר שלנו. הלוח התרמואלקטרי לוקח הפרשי טמפרטורה בין הלוח הסולארי לאוויר, הופך את זה לחשמל וממיר את זה לקירור הלוח הסולארי. משמע הלוח גם מתקרר, גם הפתרון פועל ללא שום חלקים זזים, וכתוצאה מכך ניתן להתקין את זה על כל גב לוח סולארי קיים. משמע, ניתן להתקין את זה על גגות של בתים קיימים, ניתן להתקין את זה על חוות סולאריים קיימות, וניתן להתקין על זה על מיזמי ענק של לוחות סולאריים על המים, שם יש הפרשי טמפרטורה יותר גבוהים, ויהיה נצילות יותר גבוהה ללוח הטרמואלקטרי. אני יונתן נורמרי, תודה שנתתם לי להציג לכם את המחקר שלי.